החולים מלאים בחיידקים ובבקטריות. בכל שנייה הם מתפתחים, מתרבים, מזהמים ותוקפים את החולים. בבתי החולים מתבצעות פעולות חיטוי דרך קבע. החיידקים והבקטריות הפכו להיות עמידים ומסוכנים יותר. אז איך מתמודדים עם הבעיה? כאן נכנסת פוליקארט מדיקל לתמונה. הכירו את פולי-AB PL0211, לוח פלסטי אנטי-בקטריאלי המגן בפני חיידקים ובקטריות. פולי-AB PL0211 הוא פתרון חדשני שפותח כאן בישראל. הוא משמש לייצור מוצרים עם רכיבים אנטי-בקטריאליים שונים, כמו מיטת חולה, ארון לאחסון תרופות, ארון חולה, עגלת תרופות ועוד. פולי-AB PL0211 משמש גם לחיפוי של כל המשטחים הקיימים. פולי-AB PL0211 הוא הבחירה הנכונה לחלל הדורש סביבה סטרילית, חדרי ניתוח, חדרי סטריליזציה, חדרי לידה, מעבדות, מפעלי תרופות, מפעלי מזון ועוד. אין צורך בתכנון בשלבי הבנייה המוקדמים, זמן ההתקנה קצר וחוסך השבתה ממושכת של חדרי ניתוח ואשפוז. הלוחות צמודים לקיר ואינם גוזלים שטח. צורת ההדבקה במגע יד. החיבור אטום לחלוטין וניתן לניקוי בקלות. העלות נמוכה יחסית לחלופות היקרות הקיימות בשוק. פולי-AB PL0211 נבדק במעבדות בינלאומיות ונמצא כחיפוי קוטל חיידקים, מונע את התפתחותם, מקטין זיהומים ושומר על סביבה נקייה. פולי-AB PL0211 אמרו ביי ביי לחיידקים והבקטריות.